בוקר טוב. אני מתקשר אליך, אתה לא עונה. ברוך הבא. אתה מתחיל לעבוד, הנה פה צריכים לצאת, בוא. יוצאים הרכבים החוצה. יום טוב. ברוך הבא. מה אתה עושה אצלנו? מה קרה? קוראים לך, אלה. אמין, מה זה? כן, זה התיעוד, אני צילמתי כבר שעה, אני מצלם. מי עושה לי את זה? אף אחד לא עושה לי 35 שנה, מי עושה? אני הראשון. וידמן, בוא תהיה איתנו בסדר. אתה מכיר אותו? מכירים? אז באת היום להוריד את העצים, סוף סוף קיבלנו אישור מהקרן קיימת, ואתה תעשה לנו עבודה יפה וטובה. בתקווה שאתם לא מפרים לי ולא מציקים. לא מפרים, זה עבודה שלך. אני מפסיק את העבודה. אני לא אוהב שעומדים לי על הראש, לא אוהב שמפרים לי. אני באתי לעבוד, השגתי לכם את האישור, רצתי אחרי האישור, קיבלתם את האישור, סיכמנו על העבודה, רק אני מבקש לא להפריע. כן, קדימה לעבודה, תודה רבה. יפה מאוד. כן. יש עוד גבר פה שרוצה לעזור לנו? כן, ברוך הבא. בוקר טוב. מה קרה לך? כן, אני הולך להביא לך את האישור מקרן קיימת. לפני שאני מתחיל. נכון. אתה צודק. כבר בא. עכשיו הולך לגזום את העץ הריוקריה, כי העץ הוא מאוד בסכנה. הוא בעייתי, יש לו נטייה ליפול, כל השורשים פה בולטים. העבודה פה צריכה להיות מקצועית, בטיחותית, לעבוד פה עם רצועות, עם חבלים. אני עובד פה עם חליפה מאוד מיוחדת שהבאתי אותה מחו"ל. זו חליפה שהיא נגד מתכת, זאת אומרת, אם אני עובד עם המסור, והמסור בורח לי מהידיים, ואז במקום שייכנס לי לתוך הרגל, אז אני נתקע לי פה עם שרשרות ברזל מיוחדות. שרשרת זה בטיחותי. וכמובן שאני עובד עם קסדה וכל הכלים שצריכים לעבוד איתם בצורה בטיחותית. העת הזה הוא בי, ובטיפה שיהיה לי בהצלחה עם ההורדה של העץ. היות והעץ הוא מלא מלא סיבים, אני חייב כל פעם לשים שרשרות אחרות על מנת שאני אוכל לכרות ולגזום את הענפים כמו שצריך. חייב להיות שרשרת מושחזת, מסודרת, כדי לעבוד. אחרת אי אפשר לעבוד. כלים צריכים להיות כל הזמן מסודרים עם רזרבות של כלים אחרי תקועים בעבודה. כמה מסורים אתה משתמש? ארבע מסורים, יש לי מסור ענפה, מסור כריתה, מסור לגובה. זה ציוד שאני חייב לעבוד איתו כל הזמן בעבודה הזאת. אני גוזם מומחה,
מטעם משרד החקלאות. אני כבר עובד כבר 34 שנים בעבודה הזאת. המומחיות שלי זה עצים, אני, איך שאומרים, אני רופא לעצים. מחלות עצים, מחלות עלים, כל מה שקשור. לנוי, אני מומחה. להשאיר אותו ככה. תגיד, לא פחדת למעלה? איפה היית? לא, אני לא פוחד, זו עבודה שלי. עבודה שלי מקצועית, אני מומחה לעצים. עכשיו אני עם חבל עולה למעלה ואני מתחיל להוריד, ואחר כך אני מחתך את זה חתיכות חתיכות כמו שצריך ומפנה את העץ כמו שצריך. יפה. זה המגן שעל הראש שלך, מה עושה לך? זה קסדה מיוחדת שאם אני נתקל עם איזה גזע או ענף ונופל פה, זה אוזניות כדי לשמוע יבלום לי את הרעשים, וזו רשת שלא ייכנס לי כל מיני חרקים, כל מיני נסורת של העץ, כל מיני דברים קטנטנים שיכולים לגרום לי לראייה לא טובה אחר כך. לשמור על העיניים. רק על הידיים? למה אתה לא שם גם ביטחון נוסף? מסביב, נכון. בערך 25 מטר גובה. עוד פעם, איך היה? עץ מסוכן, עץ מסובך, אבל זה אחרינו, כל הסכנה ליד התריסים, ליד המזגנים. אתה מוכן לקחת אותי איתך למעלה? למה לא? בכיף. עכשיו, באמצע הדרך, הנה, מה אני שם? אתה יכול לעלות, אני אראה לך איך אותך. מה אני יכול לעזור לך שם? עכשיו חותכים אותו מלמטה ככה, מלא, שלם, 6-8 מטר, אחר כך הוא חותך אותו חתיכות. שוב, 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 שוב.
חושב על העץ שאתה חתכת, עשית לנו פה פארק עכשיו, עץ היה ועץ איננו.